קבלו את חמשת המהלכים היפים של חודש יולי בליגת קורונה פוטשיבולי 2013. במקום החמישי, דודו מצליח להעביר את הכדור הזה. כן, דודו מצליח להעביר את הכדור ועושה מזה נקודה. איזה היסטריה, איזה יופי, איזה משחק אדיר מתפתח, אחד המשחקים הטובים שראינו בתקופה האחרונה, בטח השנה. במקום הרביעי, במקום השלישי, ביצוע מעולה של אביתר, שק עתק לתוך מרכז המגרש, מפתיע את שני השחקנים של סן אניטה. במקום השני, קוברי נכנס יפה מאוד והוא מעבר אותו, נקודת הכרעה למשחק. במקום הראשון, איזה כדור גדול של דיאגו עם החזה.